ככה וככה, מילים ולחן של שלום חנוך, ריקוד ביקורים שלי לפני 5 שנים. בין עם שמאל, בת עם רגל ימין, אנחנו הולכים לפנים. אחד לפנים, אחד לאחור, משקל, מחליפים מקום, אותו דבר בחזרה. אחד לפנים, אחד וחוזרים. יש לנו צדת חילוף הצידה. 1, 2, 3 לפנים, 1, 2, 3 לאחור, סיבוב ב-2, והכל מתחיל מההתחלה. עכשיו הבן בחוץ, חזרה, 1, 2, 3, 4, 1. צדת חילוף מהירה, צ'ה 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 קדימה, צ'ה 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 אחורה, סיבוב מהתחלה, 1, 2, 3, 4, מתיחה, מחליפים מקום 4. עד כאן אנחנו עושים פעמיים את חלק א' ואת ההתחלה שלו עד שהבן יוצא החוצה. ברגע שהוא יוצא החוצה אנחנו עוברים לחלק הבא, עברות משקל, יש לנו 10 ספירות, משקל 2, 3, 4, 5, 6, הבת נכנסת, הבת יוצאת, הבת עובדת, הבן עומד רק צועד במקום. עוד פעם אנחנו נעשה את זה, עברות משקל, בן מתחיל שמאלה כשהוא בחוץ, גב הבת למרכז המעגל, עברות משקל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. איך שמסיימים את ה-10, בלי הפסקה, אנחנו לחלק הבא, בין עם שמאל לאחור, באתי ימין לאחור, גב אל גב. 1, חזרה למרכז, צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור והחוצה, לאחור ופנימה, ממשיכים, אחורה וקדימה, אותו דבר, לגב וצ'ה צ'ה החוצה, לאחור וצ'ה צ'ה פנימה, לאחור וצ'ה צ'ה החוצה, ממשיכים בסיכול אחורה וקדימה, וממשיכים יחד איתכם, בין עם שמאל, בת עם ימין, גב אל גב. גב, חוזרים וצ'ה צ'ה צ'ה למרכז המעגל. סיכול מאחור, חוזרים וחילוף החוצה. לאחור, חילוף פנימה, ממשיכים סיכול לאחור, לפנים ושוב, מתחילים את הקטע אבל במנוגד. אחד, למרכז, אחד, החוצה, סיכול לאחור, סיכול לפנים. הקטע הבא, אנחנו מעבירים משקל, בין עם שמאל, לפנים, בת עם ימין לאחור, הבת מסתובבת, פעם לאחור דרך כתף ימין, פעם שנייה דרך כתף שמאל, אני אראה לכם, ואליה, אליו, היא מסתובבת ימינה וצ'צ'ה, אותו דבר עם רגליים הפוכות, עכשיו היא מסתובבת שמאלה, ועכשיו צ'צ'ה רגיל, 1, 2, צ'צ'צ'ה, 1, 2, צ'צ'צ'ה, מתיחה, כריכה, הולכים, 2, 3, 4, יוצאת 4, על קו המעגל, בין עם שמאל, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב של הבת וצ'ה צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב וצ'ה צ'ה, רק צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, עכשיו 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, והכל מתחיל מעט חלה, ואנחנו עושים את זה עם מנגינה ביחד. חוזר מלילה באולפן, חורס לי זמר אהבה ישן, לשיר במקלחת. חושב עלייך כל הזמן, אני אוהב אותך בכל מובן, ככה וככה, את בלתי נשכחת, גם כשאת לא כאן. את הפנים, עוצם את העיניים, נותן לדמיוני לזרום עם המים, ואין מה לעשות, זה מה שיש בינתיים. ואת בכל מקום, ככה וככה, בלילה וביום, ככה וככה, 14 יום, בלי להיות ביחד. עוד בוקר על חיי, אולי עבדתי יותר מדי, במקום להיות יחד, אבל בטוח לא אולי, גם את עובדת קצת יותר מדי, ככה וככה.
רוצה אותך נחה פה בזרועותיי מטיב את הפנים עוצם את העיניים נותן לדיוני לזרום עם המים אין מה לעשות זה מה שיש בינתיים ואת בכל מקום ככה וככה בלילה וביום ככה וככה 14 יום בלי להיות ביחד זה שיר של ילד מאוד